היי וברוכים הבאים לתובנת טיפ נוסף. הרבה פעמים שאנחנו הולכים לקנות משהו אנחנו מפחדים מה יקרה דקה אחרי שנקנה. יהיה לנו שירות, לא יהיה לנו שירות, איך אנחנו נדע שבעל העסק הוא אמין. והנה מקרה שקרה לי לפני שבוע והבהיר לי שהעולם עדיין חיובי. קניתי בזיליקום, זה הכל, קילו בזיליקום. והייתי צריך לדעת אם אני צריך לשמור אותו עד למחרת שאני אעשה את הפסטו במקרר או לא. התקשרתי למספר שהופיע על הקבלה, זה המספר של מנהלת החשבונות. היא אמרה לי לשמור את זה מחוץ למקרר, ואמרה לי תודה שהתקשרתי. 10 דקות אחרי שנגמרת השיחה, מתקשר אליי בעל העסק. תגיד, קיבלת תשובה? הבנת? הכל בסדר? אתה מבסוט מהסחורה שלנו? אני לא אמרתי לכם, אבל זה היה ב-8 בערב. בעל העסק היה חשוב לו להבין שאני קיבלתי תשובה נכונה. מנהלת החשבונות ידע שאומנם העסק לא שלה, אבל היא עונה לי תשובה מקצועית, כי ככה יהיה לפרנסה. אני מודיע לכם, הוספתי את בעל העסק הזה לרשימה הירוקה. רשימה של בעלי עסקים שאני נעזר בהם כל פעם שיש לי בעיה. יש המון בעלי עסקים. התקלתם בבעל עסק שמעצבן אתכם? אל תרימו ידיים, תמשיכו לחפש. זה יכול להיות מתווך, יועץ, נגר, סייד, חשמלאי, מכונאי רכב או כל בעל מקצוע אחר. יש בעלי מקצוע טובים, ישרים, יש לי בטלפון רשימה ענקית של אנשים כאלה. גם אתם יכולים להתחיל לארגן כזו רשימה, ובעזרת זה לקנות את הבית שלכם, לארגן אותו, לקנות את הקניות במשך השנה, ואת כל מה שאתם צריכים. אז שיהיה לכם בהצלחה, ואם יש לכם שאלות איך לדעת אם בעל העסק הוא מקצועי וישר, תפנו אליי ואני אשמח לעזור לכם.